שמחת תורה, כתבה ריקי זקן. אנו המכובדים אל בית הכנסת צועדים. יום גדול היום מולנו, בתרועה ובאורה נקבל את התורה. בראשית ברא, ויברך את היום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת. במעמד מיוחד, בני ישראל המתינו. ומשה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות הברית, חקוקים באצבע אלוקים. עשרת הדיברות לענוד על כל צוואר, לזכור תמיד מה אסור ומה מותר. אנו המכובדים בארץ זבת חלב ודבש ובשבעת המינים. יום טוב לנו, יום שירה, בתרועה ובאורה נקבל את התורה. נתחיל מבראשית ברא. ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו, יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את האר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו תחכים מהער אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל אר ואר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל אר חשב שהוא אר חזק יותר, כל אר חשב שהוא האר המתאים ביותר. רק אר סיני שתק, נחבא אל הכלים. אר סיני לא השתתף בתחכים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. אר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה.
עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על הר סיני, כל שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית ההר עומדים חרדים. כל שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מן ההר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר. לא תעשה פסל ואליו תשתחווה. לא תישא את שם השם לשווא. זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך. לא תרצח, לא תנאף. לא תענה ברעך עד שקר. לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע. בריאת העולם, כתבה ריקי זקן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. היה חושך ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ביום הראשון אמר אלוקים, ויהי אור. וראה כי טוב האור, והבדילו מן החושך. לאור קרא יום, ולחושך קרא לילה. ביום השני אמר אלוקים, יהי רקיע. והבדיל המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע, וקרא לרקיע שמיים. ביום השלישי אמר אלוקים, ותראה יבשה. ליבשה קרא ארץ, ולמקווה המים קרא ים. וראה כי טוב, ומילא הארץ דשא ועשב ועצים לרוב. ביום הרביעי אמר אלוקים, ויהי מאורות ברקיע השמיים. להבדיל בין היום ובין הלילה, להבדיל בין האור ובין החושך. המאור הגדול, השמש, המאור הקטן, ירח, ואת הכוכבים. ביום החמישי ברא אלוקים את בעלי החיים, וראה כי טוב, וברכם שיתרבו. ביום השישי ברא אלוקים את האדם, וברכו להתרבות ולמלא את הארץ בבנים ובבנות. ביום השביעי וישבות אלוקים מכל מלאכתו אשר עשה, וברך את היום השביעי וקידש אותו, כי בו שבת.
אדם וחווה, כתבה ריקי זקן. בגן עדן עצים מכל הסוגים. עצים רעננים, תמירים, מניבי פרי. ומכולם מותר לאכול, ומכל העצים כולם מותר ליהנות מיופיים. ובגן עדן שני עצים בלבד אשר אסורים למאכל. עץ החיים ועץ הדעת, טוב ורע. את אדם וחווה הזהיר אלוקים מאלו העצים, אלו עצים אשר להם למאכל אסורים. יום אחד אל הגן הגיע נחש. ראה נחש את חווה, את עיניה מניחה על עץ הדעת. התקרב אל חווה הנחש ולחש. טוב עץ הדעת, בואי יחד נטעם. חווה חששה והנחש המשיך לנסות. החלי, הוא אמר, שום דבר רע לא יכול לקרות. טוב העץ למאכל ותאווהו לעיניים, טעמו ממנו השניים. לחווה היה כה טעים, רצה וכיבדה את אדם בפרי עץ הדעת המקסים. ונשמע עליהם קולו של אלוקים, אדם וחווה מבועלים. התחבאו בגן עדן בין העצים. קרא אלוקים אל אדם ושאל, אמין העץ אשר ציוויתיך לא לאכול, האם ממנו אכלת? ענה אדם, זו חווה נתנה לי לטעום מן הפרי. שאל את חווה אלוקים, מה עשית? ענתה חווה, זה הנחש שנתן לי לטעום מן הפרי. אל הנחש פנה אלוקים, והנחש שתק עדים. הנחש קיבל עונשו, לעד יזחלו על כחונו. ואדם וחווה עצובים גורשו מגן עדן לעולמים. שנה טובה, כתבה ריקי זקן. שנה טובה,
שנת צחוק ושיר, שנת סיפור ובדיחה, שנת הצלחה. שנה של חברות טובה, שנה טובה להקשבה. שנה חדשה לסיפור חדש וטוב, שנה טובה לאהוב. שנת ברכה ושנת שמחה. שנה טובה ומתוקה עם נשיקה.